רעיון מוקלט עם סבתא שלי שיהיה בן אדם הנכון לפנות אליו, כי היא יודעת הרבה דברים. איך סבא רבא התחיל לעסוק באפייה, ומה הוביל אותו לבחור בזה כמקצוע? למשפחה של סבא רבא שלך, זלי קפולסקי, הייתה מאפייה ידועה ומפורסמת בעיר קובנה בליטא, וגם הוא וגם אחיו, עקיבא, עבדו במאפייה הזאת. מה גרם לו להחליט לפתוח קונדיטוריה דווקא באותו שלב בחיים? וכאשר עלו לארץ, עקיבא היה הראשון, פתח את המאפייה הראשונה, וסבא זליג הצטרף אליו ועבדו ביחד בקונדיטוריה. היחסים בין שני האחים שעבדו יחד לא היו טובים, ולא היו לי הרבה קשרים עם הדוד שלי עקיבא ועם הילדים שלו, ובאיזשהו שלב סבא עזב את הקונדיטוריה ופתח במקום אחר בארץ, בטבעון, בקריית טבעון, קונדיטוריה שלו פרטית. מה היו הסיבות לסגירת הקונדיטוריה ואיך הוא התמודד עם זה? סבא בקריית טבעון היינו 6 שנים עם קונדיטוריה מאוד מצליחה שכולם הכירו, ואחרי 6 שנים בטבעון עבר סבא עם הקונדיטוריה לחיפה, ובחיפה משנת 1959 עד 1976 הייתה מאוד מפורסמת קונדיטוריה קפולסקי, וב-76 הם סגרו את הקונדיטוריה בגלל שהבן נהרג בתאונת דרכים, והם איבדו את העניין בעסק. היה לו מאוד קשה, כי הבן מיקי קפולסקי היה העתיד של הקונדיטוריה, והם קיוו שהוא ימשיך את השושלת, ואבא שלי קיבל את זה קשה מאוד, גם אבא שלי וגם אמא שלי, והם סגרו את העסק, לא רצו להמשיך. איך החיים שלו השתנו אחרי הסגירה? סבא, כדי להעסיק את עצמו, עבד אצל מספר קונדיטורים, אחד בנצרת, ושתיים שאני זוכרת בחיפה. המשיך להפות עוגות שהוא יודע כל כך טוב בשביל אחרים, אבל הם לא היו אותם אנשים שמחים עם חוש הומור, כמו שהיה כשאח שלי היה בחיים.